והיום אנחנו הולכים לשחק עוד פעם קלאש רויאל, ועליתי לעונה 16. בסרטון הקודם תכתבו קלאש רויאל או באנגלית ואתם תמצאו איפה הוא, את כל הסרטונים שלי. אם אתם רוצים תכתבו קלאש רויאל ותמצאו אותם, אז תכנסו אחרי זה לכל הסרטונים האחרים, כי זה שווה, ממש שווה. כל הסרטון שאני יוצר באיכות מושלמת, ואני לא צוחק, זה ממש טוב. הסרטונים הם הרבה יותר טובים מהסרטון הזה שהולך להיות. לעזור לו לעלות לארנה הבאה או לנצח, כי אין לי בעיה לעזור, אני בדיוק על כמות הגביעים. לעזור? תגידו לי אם לעזור לאנשים. אתם רואים? אני יכול לקרוא אותו בקהל, אבל אם אתם רוצים שאני לא אעזור לו, אני לא אעזור לו. בוא נעשה ככה וככה. בואו נחכה לנחסך מנפקה. ניתן לו, יאללה, למה לא? בסוף יוריד את הבניין, אבל זה לא כזה נורא. גם אני הורדתי לו. שנייה אחת, אני שנייה בה. אבא, פתח לי קצת את הטלפון. לא. קראת? אני עובד את הסרטון. אני אתן לך להכין את הסרטון, אבל אתה בא לקרוא. הבנת? כן. תראה איזה פאשלה קטנה. נעשה עוד משחק אחד אחרון וגם הסרטון. מה יצא לי? כוכב אחד ו600 כסף. תראו כמה כסף היה לי פה. כמה כסף יש לי. זה מה יש, תראו. יש מצב שיקר לי יש מצב שינצח אותי. הוא כבר הוריד לי בניין תוך רגע. לא נורא, הוא ינצח אותי, לא כזה נורא. הורדתי לו גם בניין. תודה שהוא מסריח בטירוף. ראיתם מה הוא עשה בהתחלה? פשוט מתקפה כזאת עם מסריחה. יוריד לי את הבניין. אין סיכוי שאני אצליח. יכול להיות שאני אצליח. כן, הצלחתי. פעם הבאה שהוא עושה את זה הוא בטוח מוריד לי את הבניין. והוריד לי את הבניין.
זה בסדר. ופה הולך להיגמר הסרטון, רק נראה על כמה גביעים סיימנו ויגמר הסרטון. 502, סבבה. ופה נגמר